ההגדה. אנחנו ננסה לעבור על כל ההגדה לפי הסדר, הרי זה ליל הסדר, צריך להיות לפי הסדר. ונבחן, לא רק נבחן את עצמנו שאנחנו מחברים את מה שלמדנו עם ההגדה, אנחנו גם נראה בנוסף את המתכונת. אם המיקרופון היה פתוח, הייתי שואל אתכם שאלה, הפרק הזה, אחרי שאכל, עשינו קדש ורחץ, קרפס ויחץ, הפרק הזה נקרא מגיד, והוא כולל את הסיפור של יציאת מצרים. איפה לדעתכם מתחיל הסיפור? אבל מכיוון שהמיקרופון לא פתוח, אז אני אעבור כמה וכמה שקופיות, ואתם תראו שעד שמגיעים לסיפור, אוהו, לוקח הרבה זמן. אז צריך לתת לזה את ההגדרה והכותרת הנכונה, מה עושים לפני זה. ובכן, תשימו לב, קטעים מוכרים, מכניסים אתכם קצת לאווירה, תראו מה שאנחנו עוברים כאן. כאן מתחיל הסיפור. כל מה שלפני זה, זה עדיין לא הסיפור. אז אנחנו צריכים להבין מה קורה כאן. ובכן, מתחילים עם הקדמה לפני ליל הסדר. וזה לא חלק מהפרק שנקרא מגיד. אני אומר למה, אסביר גם למה. מה הסיבה שמתחילים עם שאלות? ממה נשתנה? עוד לא התחלנו שום דבר, המורה רק סגר את הדלת, רק מתחיל השיעור, כבר התלמידים מצביעים, אפשר לשאול שאלה, על מה? עוד לא אמרתי כלום, מה השאלה? עוד לא התחלנו את ליל הסדר, כבר הילד שואל שאלות, ואנחנו עוד מכתיבים לו ומחנכים אותו, ועושים אותו איתו חזרות, שישאל שאלות. חביב, אם יהיה לו מה לשאול, הוא ישאל. אלא מה ההסבר? היות ובתורה, הניסוח של הציווי לספר ביציאת מצרים, מנוסח בתורה, כמו שראינו בפרק של ארבעת הבנים, והיה כי ישלחה בנך לאמור, ואמרת אליו, בחוזק יד הוציאנו השם ממצרים. נכון? זוכרים, אני יכול לעבור לעוד להראות את זה, אבל אני חושב שזה עדיין טרי. אז אנחנו רוצים לקיים את המצווה ממש במתכונת, להיצמד לא רק לציווי של התורה, אלא גם להיצמד ניסוח, איך שהתורה מנסחת את הדברים, ואנחנו אומרים בואו קודם נקיים והיה כי היא שלחה, ואחר כך נקיים ואמרת אליו. אז אנחנו מחנכים ומלמדים שהילדים ישאלו, וזה כל כך חשוב, יש הרבה הלכות בליל הסדר שמסתובבות מסביב לציר אחד שקוראים לו, כדי שלא ישנו התינוקות, התינוקות הכוונה לילדים הצעירים, שהם יוכלו לשאול ויוכלו גם לשמוע את התשובה. זה נושא חשוב. אי אפשר לשנות את השעה של ליל הסדר, לעשות את ליל הסדר לפני רדת החשיכה, בכדי שלא ישנו התינוקות. ושלפני רדת החשיכה זה עדיין לא חג. מאז רדת החשיכה, כשחוזרים מהתפילה בבית הכנסת, אז כתוב שלמהר, וכשבאים הביתה, מיד למהר להתחיל, להתחשב ביכולת של הילדים, להיות ערים ולשאול ולשמוע את הסיפור. זה נושא מרכזי. לכן אפילו בהלכה כתוב שנותנים לילדים אגוזים, מה שממתקים, מיני דברים מיוחדים שבפסח אפשר לאכול. הכל זה בשביל הילדים. אתם אולי שאלתם פעם את עצמכם, מי המציא את הרעיון הזה של לגנוב את האפיקומן? מאיפה זה הגיע? זה פשוט המצאה, לא יודע של מי, אבל אין לזה שום חובה, ולהפר בקהילות חב"ד אפילו לא נוהגים בכך, לא רוצים לתת, ודאי לקרוא לזה בשם לגנוב, זה בכלל צורם קצת, בפרט שמגיע לחינוך.
אתם יודעים מה הפטנט שבזה? פשוט מאוד. המצאה יהודית. מתי אנחנו מטמינים, מחביאים את האפיקומן? ממש בתחילת הסדר. קדש ורחץ, כרפס יחץ, כן? לפני מה נשתנה כבר הנחנו את זה. אז הילדים יכולים ללכת ולחפש את איפה יחביאו. מתי אנחנו זקוקים לאפיקומן חזרה, שאז הם יקיימו מסע ומתן, אם הם רוצים אופניים עם 10 הילוכים או 20 הילוכים? ממש בסוף הלילה. אז הם יישארו ערים, המתח של המסע ומתן, יחזיקו את המרים, על סוף הסדר באו, אז המציאו רעיון. מה אני רוצה להראות מזה? עד כמה חשוב שהילדים שותפים. לא נסתה מהנושא שלנו, אבל ודאי שיש בזה איזשהו, זה צורם השנה, וזה צובץ, לחשוב איך שאנחנו מדמיינים את ליל הסדר לפי המצב של היום, אז לא כולם יוכלו לשמוע את הילדים או את הנכדים, אבל רק לא יוכלו לשמוע באוזן הגשמית, או נשמע ועוד נרגיש, ובכלל אנחנו מקווים לניסים ונפלאות שנצא מהמצב הזה. חזרה לעניין שלנו, יוד והתורה אומרת, והיה כי שלחה בנך למור. אז קודם מה נשתנה? עכשיו, תשימו לב, מה נשתנה? דבר ראשון, לזכור שזה לא, זה לא איזה פזמור, זה לא שיר. זה שאלות, אפשר לומר את זה עם במנגינה מקובלת, אבל על שאלות, נותנים תשובות? אז אנחנו צריכים לשאול את עצמנו אם אנחנו יודעים את התשובות, ואם אנחנו אומרים לילדים מה התשובות. ומעניין, תשימו לב שהסדר בארבעת הקושיות על המסך שונה ממה שהשיר העממי המוכר בפי העם, בגלל שיש אגדות, הרמב״ם, כך גם נוהגים בחלק מעדות המזרח ובחב"ד, שהסדר הוא שונה. והסדר הזה שלפנינו על המסך הוא הסדר היותר, הוא הסדר המאוד הגיוני. בגלל שזה לפי סדר השאלות, לפי סדר האירועים. הרי לפני שמגיעים לאכילת מצה, כבר מטבילים את הכרפס במי מלח, בשלב מוקדם יותר. אז הילד קודם שואל, למה מטבילים? ורק אחר כך חמץ אוכלים מצה. לצד, לנוסחה השנייה, אלא שהמטבילים זה לא עיקר החג, זה אפילו לא מצווה. הנושא של הלילה זה מצה, אז מתחיל עם הדבר החשוב שמושך את תשומת לב. ולמה באמת מטבילים? אז הנה, מה נשתנה הלילה הזה? שבכל הלילות, אין אנו מטבילים אפילו פעם אחת, אין חובה להטביל, הלילה הזה 2 פעמים. מהם הפעמיים, 2 הפעמים שמטבילים? פעם אחת כרפס במי מלח, ופעם שנייה מרור בחרוסת. כרפס מרור בחרוסת יותר מובן ומוכר. המרור זה שמררו המצרים את חיי אבותינו במצרים, והחרוסת, המראה שלה נראה כמו פית, שהם היו צריכים לייצר את הלבנים. מהי הפעם השנייה? כרפס במי מלח. למה? למה באמת מטבילים, וזה חלק מהמתכונת, זה לא כמו כל השנה, יש חומוס, יש טחינה, מי שרוצה ידביל, מי שרוצה לא ידביל או סחוק. כאן זה חלק, כולם מטבילים, זה חלק מהעניין. ומה פתאום, ומה הסיבה לאכול כרפס? מה זה כרפס? אז זה יש. יכול להיות בצר, סלרי, תפוח אדמה, צנונית. אז המילה כרפס, אם תקראו את האותיות מהסוף להתחלה, תקבלו סמך, פרח. זה 60 רבבות מבני ישראל שעבדו עבודת פרח, שבעקבות העבודה הזילו דמעות, ומי המלח טעם שלהם כטעם הדמעות. זה רמז. אבל אתם יודעים מה הסיבה הפשוטה והאמיתית?
מה שצריך לענות לילדים, אתם יודעים למה? בכדי שיהיה לך מה לשאול, אבל לא עם ציניות, הפך. הכוונה כדי לעורר את הסקרנות שלך הלילה, ולעורר את ההתעניינות שלך, וככה אתה תהיה ער זמין לשמוע את ההסבר על הסיפור של יציאת מצרים וההסבר לשאלות. שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, הלילה הזה כולו מצה. מדוע אוכלים מצה? אז צריך לדעת, לוודא שאנחנו יודעים את התשובה כמובן, לחלוק אותה עם אלו שעדיין לא יודעים. שבכל הלילות אנו אוכלים שאר ירקות, הלילה הזה מרור בגלל שמררו. בכל הלילות אנו אוכלים בין יושבים ובין מסובין. כאן צריך זה עלול קצת להטעות, בגלל שבעברית המילה מסובין כבר נחשבת מסובין מסביב לשולחן. זה מילה שונה. לא זה המילה בלשון הקודש, במקור, במשנה או בלשון ההגדה. אנחנו עכשיו, לא יודע על כולם, לפחות אני יושב. אני לא על ספה ואני לא על קורסה, אני יושב ולא מוטה, לא נשען, וזה נחשב יושב. מה זה נחשב מסובין? שיושבים כמו מלך, שיושב הצידה, ומרים את הרגליים, או, ככה יושב מלך. בליל הסדר צריך לשתות את היין ולאכול את המצה, לא בתנוחה כמו שאוכלים תמיד, אלא בתנוחה של מסובין לצד שמאל. צד שמאל זה מסיבה בריאותית, שלא יקדים קנה לבשת, שלא ייכנס האוכל בצינור של האוויר. אם כן, אז הילד שואל שבכל הלילות אנו אוכלים, בין יושבים בין מסובים, מי שרוצה יושב ככה כמו מלך, מי שרוצה יושב פשוט, הלילה הזה כולנו מסובים. אם כן, סיימנו עכשיו את השלב שהילד שאל. קיימנו את השלב שהילד שאל, התקיים הפסוק והיה כי היא שלחה, עכשיו חובתנו לגשת לסיפור, לתת את התשובות ולספר את הסיפור. ראשית כל, התשובות באופן מאוד מתומצת, ואחר כך תבוא הרחבה. אבל אם היינו לפרעה במצרים, והיה שם מר, אכלנו מרור, ויוציאנו השם אלוקנו משם ביד חזקה ובזרוע נטויה, והיה בחיפזון, ולכן לא, המצק לא יחמיץ, ואכלנו חמץ, ואכלנו מצה ולא חמץ, ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, הרי אנו ובנינו ובני בנינו משובדים היינו לפרעה במצרים. אם כן, אז יש לנו כאן תמצית התשובה, המצה, המרור, והמסובים שיצאנו ממצרים, ואנחנו, הרי אם לא יוציא אותנו, היינו משועבדים. מה ההפך של משועבדים? לחומים, אז תשב כמו משוחרר. ככה ענינו לשאלות וזהו. אבל ילדים, זה היה רק לצעירים שלא יכולים להמשיך לשמוע. אנחנו הולכים לספר את הסיפור בהרחבה. והנה הקטע הבא. וכאן, לא רק לא רק בהגדה, אלא גם כאן במצגת, יכולה לבוא כותרת. בהגדה זה לא מופיע. לפני המילה ואפילו, יכולה לבוא כותרת, מי הם אלו שצריכים לספר. עכשיו יהיה לנו, עד שנתחיל לספר, ראיתם, אנחנו נעבור כמה וכמה. הדבר הראשון, מי צריך לספר, למי צריך לספר, מתי צריך לספר. אחרי שכל זה יובן, אז נתחיל לספר. מי צריך לספר? היית חושב מי שלא יודע שילמד את הסיפור, לא? אפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו זקנים, כולנו יודעים את התורה, מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים. וכל, אז אולי אפשר לספר בתמצית, לא? כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. אם כן, חובת הסיפור על כולנו.
מה זה עכשיו כולנו חכמים, שכולנו זוכרים את הסיפור של פסח? לא, לא, אפילו אם אנחנו ממש גאונים, ואנחנו מלמדים אחרים, ואנחנו מוסרים שיעורים על הסיפור, מגיע ליל הסדר, החובה של כולם, בלי יוצא מן הכלל לספר. תראו דוגמה קיצונית לזה, מביאה האגדה. הנה הכותרת שיכולה להתחיל קודם. מי מחויב לספר כאן? אפילו גדולי האומה. מה עשה ברב... זה, זאת אומרת, הכותרת כאן זה הוכחה שאפילו כולנו חכמים. חובתנו לספר. מעשה ברבי אליעזר ורבי יהושע ורבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא ורבי טרפון שהיו מסובים בבני ברק. והיו מספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה. נו, כמה זמן לוקח לנו ליל הסדר? כמה שעות? בחצות מסיימים? שעה וחצי אחרי חצות? אבל מסיימים. והם הרי ידעו יותר טוב מה שאנחנו יודעים, יכלו לעשות את זה ככה, בזום, בצ'יק, לא בזום, אסור זום בחג. אבל הם הריחו, בגלל שאמרנו, ראינו בקטע הקודם, בסיור, שורה האחרונה, שכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. בשורה קודם ראינו, אפילו כולנו חכמים. אז הנה, החכמים, העריכו והרחיבו עד אור הבוקר. טוב, אז כאן אתם יודעים, בטח אתם אלא המפורסמת, מה זאת אומרת דבר כזה, שישבו ה... פתחתי את המיקרופון קצת, קצרה, שישבו גדולי החכמים, והם מספרים ביציאת מצרים כל הלילה. על החוצפה של הבני ברקים אין שאלה. אבל זה לא הפשט. לי, בתור אחד שגדל בבני ברק, מותר לו לומר את זה. טוב, הלאה. מה זה עכשיו? טוב. מסך הבא. אופה, אמר רבי אלעזר בן עזריה. הוא היה אחד היושבים בחבורה הזאת. הוא אמר שם, בין הדברים שדיברו בשולחן הזה, שישבו עד אור הבוקר, אז הוא אמר, הרי אני כבן 70 שנה, ולא זכיתי הוא לא היה בן 70, הוא רק היה נראה כבן 70. הוא עלה לגדולה, הפכו אותו למנהיג, ואז נעשה לו נס קטן משמיים, והשיער שלו הפך להיות השיער לבן, שיתאים לו, שהוא יהיה אדם צעיר, לא יתאים למעמד כזה, אז קיבל זקן לבן. ולכן הוא אמר, אני נראה כמו כבן 70 שנה, ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות. מה זה אומר? זה אומר, ביחס לתפילת ערבית, ואנחנו כאן מתפללים בכל יום בשעה 8, אנחנו אומרים שם קריאת שמע, ויש שם כמה קטעים. שמע, ואהבת, והיה עם שמוע. אגב, יש קטע, ויאמר השם למשה ידבר בני ישראל, ועשו להם ציצית. למה נבחרה המצווה של ציצית להיות חלק מתוך הטקסט הכל כך יסודי של קריאת שמע? אז זה לא נבחרה, אז כן, תשובה, בגלל ש... שתי תשובות, תשובה אחת, בגלל שבציצית היא מצווה אומם ספציפית, אבל נאמר בהקשר לציצית, שרואים אותה נזכרים בכל המצוות, אז זה מצווה כוללת, ובעיקר,
היות ובסיום הקטע שם נאמר, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. אז אנחנו רוצים להזכיר את יציאת מצרים, יש מצווה לזכור את יציאת מצרים כל יום. וכן אומרים גם בבוקר וגם בתפילת הערב את הקטע הזה. נשאלת השאלה, התחיל דיון בבוקר, בתפילת הבוקר, כולם מסכימים שצריך לומר את הקטע הזה. השאלה היא אם גם בתפילת הערב לומר את זה. למה לא? אלא שכתוב בתורה איזה ביטוי שרומז לכך שהמצווה הזו קשורה רק ליום. לא כתוב בתורה שתזכור את הימים של מצרים, תזכור את היציאה. כתוב, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים. אז זה נראה כאילו זה דבר שקשור ליום. אז הוא אומר, אני יודע וכולם יודעים שגם בלילה מזכירים את יציאת מצרים, אבל מקור לזה בתורה שבכתב, לא ידעתי, לא מצאתי רמז לה, עד שהגיע חכם בן זומא, והוא הראה איפה זה חבוי בפסוק. עוד פעם אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות, עד שדרשה בן זומא שנאמר, כתוב בתורה למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, אז הוא שאל, הרי במילה, בתורה אין מילה מיותרת, למה כתוב כל, למה לא כתוב בימי חייך? אז אם יש מילה בתורה שנראית לא הכרחית, היא הופכת להיות כאילו צורה של פלוס. אתה צריך, בתלמוד לומדים, המילה המיותרת, מה היא באה, איזה פרט היא באה להוסיף בחוק. אז אם הוא אומר, ככה לימד אותו חכם, ימי חייך, אני ממשיך לקרוא, ימי חייך בלי התוספת כל, איך היה מתפרש? הימים שבשעות היום צריך להזכיר את יציאת מצרים. למה כתוב כל ימי חייך? זה הרי הופך להיות פלוס, והפלוס הוא הלילות, שגם בשעות הלילה, או, אז הבנתי, למה אנחנו אומרים כל לילה ויום גם את הקטע הזה? בגלל שרמוז בתורה לקיים מצווה של סיפור יציאת מצרים, גם ביום וגם בלילה. חכמים אומרים, לא, הם לא הסכימו עם, עם הגישה הזו, אמרו לפועל כולנו, תכלס בשטח, כולם עושים אותו דבר. אבל מה שאתה אמרת שהמילה כל היא המקור ורמז לזה, לא מקובל. המילה כל הזו כבר מלמדת משהו אחר. אי אפשר לעשות פעמיים פלוס. פעמים אומרים, ימי חייך בלי המילה כל, זה מלמד שבעולם הזה, כיום, אחר כך שיש כל, אתה יודע מה הפלוס? כל, להביא לימות המשיח, שאפילו שיבוא משיח. אז יש לנו כבר גאולה חדשה, וגאולה שלמה, לא כמו גאולת מצרים, שהייתה רק גאולה התחלתית, והייתה גאולה שלא החזיקה מעמד לתמיד, אז הגיע ימות המשיח, הגאולה אחת ולתמיד, הנצחית, מה יהיה לנו לזכור את יציאת מצרים? לכאורה היינו חושבים שלא. באה התורה ואומרת, כל, גם בימות המשיח, תזכיר את יציאת מצרים. כן, היא עוד מהמילה כל כבר מנוצלת להלכה הזו של ימות המשיח. אז אני לא יודע מה המקור שגם בלילה, לכאורה כתוב יום, אני לא יודע את המקור שגם בלילה אומרים יציאת מצרים. אז אני לא יודע את המקור, העיקר שאני יודע מה שצריך לעשות. עכשיו, אם תשאלו, למה באמת צריך להזכיר, אחרי שזכינו לגאולה שלמה, למה צריך להזכיר את גאולת מצרים? התשובה היא ש... כל דבר הכי מיוחד, העיקר שלו הוא בפעם הראשונה, בתקדים סלילת הדרך. הנושא של גאולה החל ביציאת מצרים. זה היה שם סלילת הדרך לנושא של גאולה בעם ישראל.
כן. אם כן, אז אנחנו, נכון שזכינו לגאולה שלמה, אבל זה המשך, המשך ושלמות של מה של יציאת מצרים. לכן אנחנו מזכירים, נזכיר תמיד את יציאת מצרים גם למות המשיח. התחלנו כבר בסיפור? לא, אנחנו עדיין מדברים על זה שמי הם אלו שצריכים לספר, ואפילו גדולי האומה, והראו לנו מה הם אמרו שם. מה? טוב. מה עכשיו? עכשיו אנחנו בפרק חדש. הכותרת, תדעו לכם, לא קיימת בהגדה. הכותרת קיימת... הכותרת קיימת רק כאן. למי לספר? למי לספר? לכל ארבעת הבנים אתה צריך לספר. אתה לא יכול להגיד, חכם איתו, יש לי שפה משותפת, אני אדבר איתו. לא. אתה לא יוכל לומר לזה, לרשע, אולי שאינו יודע לשאול, תעזוב אותי, הוא לא מעוניין, הוא לא רוצה, או סליחה, להפך. אתה לא יכול לומר, לחכם יש לי שפה, אם איתם אין לי שפה. אתה צריך לספר גם להם, למצוא את הדרך. אתה לא יכול לומר, החכם כבר יודע, מה אני צריך לספר לו? גם לחכם אתה צריך לספר. אני אומר את ההגדה, כנגד ארבעה בנים, דיברה תורה, אחד חכם ואחד רשע ואחד תם ואחד שלא יודע לשאול, וכבר למדנו מה שכתוב כאן למעלה, מה שעל המסך כתוב, השלם את החסר, למדנו את כל השיעור במקרא, עם ארבעת הפעמים שהתורה חוזרת על הציווי, ופירשנו את זה שזה כל פעם מתייחס לשואל אחר, מזה אנחנו למדים, למדים שצריך לספר את הסיפור לכל אחד מארבעת הבנים. אני רק אומר לכם שמישהו שאל, מה אתה עושה אחרי שסיימת את ההגדה? אנחנו כבר, זהו, למדנו את כל הפרקים. אז אמרתי שאפשר ללמוד את הכל מההתחלה עם עומק נוסף. ולדוגמה, זה הקטע הזה של ארבעת הבנים. אני לא הדגשתי את זה כשעברנו על הפסוקים במקורות, אבל כולם יודעים שהבן החכם הוא הבן הראשון. אבל במקור, בפסוקים בתורה, הוא האחרון, הוא בספר דברים, והשאר בספר שמות. הראשון ברשימה של ארבעת הבנים בתורה, זה רשע דווקא. הכל פנים, אז זה מעניין לראות למה הסדר בתורה, למה ההגדה שינתה את הסדר, זה עניין שיש כאן מה ללמוד, אבל אנחנו היום רוצים רק לראות את הרצף של ההגדה. אוקיי, אז חכם מה הוא אומר? כבר למדנו איך מנוסחת השאלה, הפסוק שמתייחס אל הבן החכם, איך מנסח את הדברים שמזה נבין שמדבר על החכם, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוקינו אתכם? ואף אתה אמור לו כי הלכות הפסח, אין מפטירים אחר הפסח אפיקומן. תלמד אותו הכל עד ההלכה שחותמת את ליל הסדר, והיא שאחרי אפיקומן שותים את הכוס יין האחרונה, אבל לא אוכלים ולא שותים חוץ מזה, מקווים שטעם המצה יישאר בפה. עד למחרת. עכשיו מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם? לכם ולא לא. מזה שהוא אומר לכם, מה עשיתי? כן. ולפי שהוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר. ואף אתה אקהה את שיניו ואמור לו, בעבור זה עשה השם לי, עכשיו אני מבין למה כתוב בתורה כזה ביטוי. לי ולא לא. אילו היה שם, לא היה ניגע. וכבר למדנו את זה, אבל לא התעכבנו על מה זה הקהה את שיניו. הקהה את שיניו למי שדובר עברית פשוטה, וזה מזכיר לו, תן לו בוקס בשיניים. ואם הכוונה בוקס בשיניים, אז אתם בטח לא הגים, לא לועגים, סליחה, אתם מהירים,
על טעות כתיב על המסך, שכתוב כאן הכה בקוף, ואם זה מלשון מכה, אז היה צריך להיות בקף, אבל זה לא טעות. בגלל של הכה את שיניו, זה הכוונה להסיר את החריפות. כמו סכין, שהיא כבר לא, זה לא אותו חוד, צריך להשחיז את הסכין, למה? סכין כהה. ואמור לו, אז זה הכוונה, רק תתייחס אתה לא צריך להיבהל, זה רק תשייף את החוד של הדברים, איך שהוא מדבר. הוא בסדר, הוא חלק מאיתנו, רק ההתבטאות שלו היא כזו. הלאה. מה הוא אומר, מה זאת? אחד הפסוקים בתורה שראינו, ואמרת אליו, בכל זה כיד הוציאנו השם ממצרים מבית עבדים, ספר לכל אחד את הסיפור. ושאינו יודע לשאול, עד פתח לו, שנאמר, והגדת לבנך ביום ההוא למור, ועבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. כאן, זה אני רק אתן למי שרוצה חומר למחשבה, ויש לנו זמן לעיין בספרים קצת, אז אם תרצו לעיין מה כתוב בתורה לענות, ומה כתוב בהגדה, אפשר לראות קצת ערבוב. מה ענינו לבן הרשע? רואים את הפסוק השורה לפני האחרונה? בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. זאת אומרת, הפסוק הזה זה תשובה לבן הרשע, בעבור זה עשה השם לי, והנה הוא מופיע אצל השאינו יודע לשאול, השורה האחרונה, בעבור זה עשה השם לי. צריך לעשות סדר בפאזל הזה, זה פרק מעניין, לראות את ארבעת הבנים בתורה, מהו הסדר, ואיזה תשובה ניתנת לאיזה בן, ולעומת זאת, מה ההגדה עושה, מהו הסדר בהגדה, ואיזה תשובה ניתנת. אז אם נגיע לזה, גם את זה ללמוד אולי, אבל בינתיים, זה מעניין, דבר ראשון, אם לא תגיעו להסבר, לפחות אתם תראו, תעשו סדר בנושא ובשאלה, זה נושא מעניין, ואפשר להגיע גם ממחשבה לבד, לפתרונות לפחות חלקיים. אז בהצלחה. עוד לא הגענו לסיפור, אתם מבינים כבר שהיום אנחנו לא מגיעים לסיפור. תראו כמה זמן זה לוקח, זה עכשיו אנו מדברים מתי החובה לספר. למדנו שצריך לספר, מי המספר, למי לספר, מתי חובת הסיפור, למה צריך הכל להיות באותו לילה? שואלת ההגדה, יכול מראש חודש? הנה, מהיום נתחיל כל יום בארוחת ערב, חלק מהסיפור, תראו את אחת המכות, אחד הבנים, למה הכל מרוכז בלילה אחד? תלמוד לומר, מלמד את התורה בכך שהיא אומרת, ביום ההוא. נו, שאנחנו צריכים לקיים את המצווה של לספר במצווה, והגדת לבנך, אולי נראה את זה, איפה זה היה, בן, הנה, שנאמר, והגדת לבנך, ביום ההוא, זה לא בתקופה ההיא, זה לא בשבועיים, זה לא בשבוע. זה יום אחד. אם זה יום אחד, אז אנחנו מרכזים הכל לליל הסדר. אז אם תשאלו, אז למה צריך להיות דווקא בלילה? בשורה השנייה שואלת ההגדה, היא ביום ההוא יכול מבעוד יום. למה צריך דווקא אחר חשיכה ואמרנו שאם עושים את זה לפני השעה הנכונה, אז זה לא עשינו חג? תלמוד לומר, בעבור זה. התורה אמרה, שאנחנו ראינו קודם, הנה, בשורה השנייה והשלישית, והגדת ביום ההוא למור,
בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. מה זה בעבור זה? המילה זה תמיד היא המחשה. על מה ממחישים? אתה רואה על השולחן מצא, אתה רואה ילד מרור. אנחנו סגרנו את הדלתות, שמנו דם על המשקופים, ואכלנו מצא ומרור יחד עם קורבן פסח, ואז השם הגן עלינו. אז אם אתה רואה שהסיפור צריך להיות משולב עם המחשה של זה, אז מתי הזמן לסיפור? מתי שיש מצא ומרור על השולחן? ומתי המצווה לשים מצא ומרור על השולחן? זה כתוב מפורש שזה בלילה. אז לא צריך לכתוב שהסיפור בלילה, אם הסיפור צריך להיות בעת המצוות אכילת מצא ומרור, בזה אני מבין שהסיפור צריך להיות בלילה. כן, אז עוד פעם, יכול מראש חודש תלמוד לומר ביום ההוא, אם ביום ההוא יכול מבעוד יום, לומר בעבור זה, מתי בעבור זה, מתי זה מתקיים, לא אמרתי, אלא בשעה שיש מצה ומרור מונחים לפניך, וזה הרי מצווה דווקא הלילה, אחר רדת החשיכה ולפני חצות, אם כן מזה אני מבין שהסיפור צריך להיות דווקא בלילה של ליל הסדר. אחרי הקדמה ארוכה, מי המספר ולמי לספר ולספר בהרחבה ומתי לספר, עכשיו הגיע השלב, ואם לומדים את, אם אומרים את ההגדה בצורה כזו כמו שאנחנו אומרים, אמרנו עכשיו, אז למרות שזו הקדמה ארוכה, אבל אם מבינים אותה, אז היא לא מייגעת. אם מבינים את המתכונת, שזה הקדמה, זה במי לספר ומה לספר, אז אפשר להתחבר וליל הסדר, החלק של ההגדה לעולם לא יהיה מצב של סבל. סבל, או לפעמים אנשים יש מהמשתתפים שרואים בזה כדבר מוגזם, וכמה אפשר, ושואלים, ארבעת הקושיות, עד מתי זה, מכירים את ארבעת הקושיות האלו, עד מתי יימשך ליל הסדר? שאלה שנייה, מתי כבר מגיעים לארוחה? ושאלה שלישית, מה התפריט? זה נובע בגלל שחסרה ההבנה במתכונת, זה נראה שם, אומרים, מלפתים פסוקים ואמירות, הכל מצרים ועוד פעם מצרים, יאללה. אבל אם מבינים את המתכונת, כמו שאנחנו עשינו עכשיו, אז לגמרי, הסיפור לגמרי שונה. אנחנו הערב בשעה 8 נפגש לתפילת ערבית, חלק מכם, חיפשנו אתכם ב-8 לתפילת אחרית של ראש חודש, אבל בתפילת ערבית נשלים. הערב זה גם תאריך מיוחד בלוח החסידי של חב"ד. זה בית בניסן, היום 100 שנה מאז פטירתו של אדמו"ר הרש"ב, הרבי החמישי בשרשלת חב"ד. נעשה קצת במפגש שלנו הערב. אז אני אקח את הקופה צדקה, מטבע, ונתכונן. אני רק אומר שמחר יום שישי, אנחנו כן נפגשים, אולי במתכונת שונה יהיה יותר לקראת שבת, ואני לא החלטתי באיזה שעה לעשות את זה, אז אני מקווה שיש לי רשימה של כולכם ונעשה קבוצת וואטסאפ. מה? כן, יחד ראינו, תודה. שיר למעלות אשא עיני אל הערים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם אדוני עושה שמיים וארץ. אל ייתן למוט רגליך, אל ינום שומריך, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. אדוני שומריך, אדוני צלך על יד ימיניך. יומם השמש לא יקקה וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך ובואך, מעתה ועד עולם. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא ירפא
את כל החולים הזקוקים לרפואה מהווירוס, ובעבור שבלי נדר ניתן צדקה בעבורה. בזכה זה הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם להחלימם ולרפותם ולהחזיקם ולהחיותם, וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים בכל איבריהם וגידיהם, בתוך שאר חולי ישראל, רפואת הנפש ורפואת הגוף, ונאמר אמן.